ולוג נוקה יום ראשון. אוקיי, בוא נחליף לוק. בשלוש, שתיים, אחת, טראם! אוקיי, אז ולוגמס, ולוג נוקה, התחלנו, כן. אז וואו, אני סופר מתרגשת. בואו נתאפר טיפה. זה הפעם הראשונה שאני עושה ולוגמס, או בשם שאני החלטתי לקרוא לו ולוג נוקה. ראיתי שמורן קרא לזה, נראה לי שנה שעברה ולוג נוקה, וממש אהבתי את השם, אז קרדיט לה. יש כאלה שקוראים לזה ולוגנס, ולוגמקה, כל מיני שמות. אני עכשיו מורחת קרם פנים, כי תמיד בחורף הפנים שלי מתייבשות ממש מהר, צריך מלא לחות. למה החלטתי לא להישאר בשם של ולוגמס? מהסיבה הפשוטה שאנחנו בישראל ואני פשוט לא חוגגת כריסמס, אני חוגגת רק חנוכה, וניקיטה חוגג נוביגוד, אז אני חוגגת איתו. כן, ניקיטה רוסי למי שלא יודע. אני די בטוחה שכולכם כבר יודעים מה זה אומר. זה בעצם כל יום ולוג. אני אעשה את זה מתחילת דצמבר עד סוף דצמבר. גם בא לי לעשות בשנה החדשה ולוג. אני מקווה שאני אצליח, אני מקווה שאני אשרוד. סתם, האמת שאני ממש אוהבת לצלם ולוגים. זאת נהייתה ההתמכרות שלי לאחרונה. אם אני לא ארצה לצלם, או אם זה יהיה לי קשה מדי, אז מן הסתם אני אפסיק. אף אחד פה לא מכריח אותי. זה נטו, אני רוצה. אמרתי, יא, בא לי להצטרף לכל היוטיובריות בחול ובארץ ולעשות גם. וכן, אז שיהיה לנו בהצלחה. מראה, למה אני מתאפרת בלי מראה? אני אף פעם לא הבנתי את החשיבה שלי. בחוץ קודחים, אני לא יודעת אם אתם שומעים את זה. זה משגע לי את המוח. תמיד שאני רוצה לצלם סרטונים, פתאום חייב לקרות משהו. מישהו קודח, מישהו צועק, מישהו בוכה, מגיעה מסעית. חוק מרפי. גבות חייבת. כי אחרת אין משתוללות. לא שנגמר לי. אז האמת שאני ממש מתרגשת לחנוכה. אני ממש אוהבת סופגניות, למרות שזה לא בריא. אני אשמח לאכול הרבה הפעם. אני גם אוהבת לביבות. מה אתם יותר אוהבים? סופגניות או לביבות? כאילו, אחד מתוק, אחד מלוח. וואי, אתם לא מבינים. עשיתי מרתון כמו תמיד בלילה לריברדייל, ופשוט אני כאילו לא רואה פרק אחד, אני רואה עוד פרק ועוד פרק ועוד פרק ועוד פרק, עד שאני אומרת מיכל, כבר מאוחר, ואני אפילו לא עייפה, אני רוצה לראות עוד פרקים, אבל אתם יודעים, אני חייבת לקום. תמיד איכשהו בשתיים בלילה אני כזה עוצרת את עצמי, ואז בבוקר אני כזה, למה לא ישנתי טוב? אני עכשיו בעונה 3, וזאת העונה המפחידה, וזה באמת מפחיד אותי. אני כאילו מתחת לשמיכה, אימא לי שאף אחד לא יגיע, אימא לי, אימא לי. אני כאילו ממש מרגישה כאילו אני חלק מהסדרה. אני מאלה שממש אוהבים סרטי אימה. ניקיטה נגיד לא אוהב, הוא מפחד מזה. תגידו לי, מה איתכם? אתם אוהבים סרטי אימה? וואי, אתם לא מבינים כמה חיכיתי לבלוגמס הזה. אני ממש אוהבת את הוולוגמס של אלישה מרי, יוטיוברית מדהימה שנראה לי חפרתי עליה יותר מאשר חפרתי על אוכל. אבל באמת, הוולוגמס שלה, זה מעלה לי חיוך על הפנים. אגב, אהבתם את הפתיח שעשיתי לוולוג נוקה? אני חייבת להגיד לכם ש... החודש הזה הולך להיות חודש מטורף. יש לי בערך 16 הופעות בטיקטוק שור, וזה אומר שכן, תהיה לי מלא מלא עבודה, הופעה, לערוך, לצלם, זה בלגנים. אני... ממש כזה מחכה לפרודקטיביות שהולכת להיות לי. בוא נגיד שבחרתי חודש באמת עמוס, אבל מצד שני אני אומרת, יהיה לי תוכן, כאילו, יהיה לי מה להראות לכם, לא כל יום, היי, עכשיו אני מתאפרת, בוא נחפור וביי. אגב, תסתכלו, העיניים של אמא שלי הן בצבע חום ירוק, ושל אבא שלי זה חום. אז אני ירשתי את העיניים של אמא שלי, רק שאצלי ממש קשה לראות את הירוק, אז אני אתקרב ממש. אז תגידו לי אם אתם רואים את הירוק. נגיד ניקיטה לא מצליח לראות את זה, אבל הרבה אנשים אחרים כן מצליחים לראות את זה. ואוקיי, הגזמתי. רק אודם וסיימנו. איך תמיד שאני שמה שפתון את כזה? Oh girl, I'm done girl. אז האמת שבא לי להדליק נר, אני ממש אוהבת להדליק נרות בחורף, זה נותן אווירה כזאת חמימה וזה עושה ריח טוב. עכשיו עם יד על הלב, מוציא, סובב, לזרוק,
תני להם להיכנס. אז הגיעה אליי חבילה מלאוקסיטן. Oh my god. טן טרן. אז הם שלחו לי את הקלנדר שלהם, של מי שלא יודע, זה סוג של כזה לוח, ובעצם כל יום פותחים דלת ויש איזושהי הפתעה, מתנה, משהו. וואלה, נראה לי אני אפתח לכם כל יום דלת. וואו. אני לא רוצה את יום אחד. או, מצאתי אחד. וואי, זה היה קשה למצוא אותו, הם עשו את זה ליטרלי כמו מקל כזה, ככה ו... אופה, מה יש לנו פה? זה בגודל נסיעות, שנראה לי זה קרם פנים, קרם עיניים. אז החלפתי לבגדים שלבשתי אתמול, כי פשוט אני רוצה לצלם עם זה תמונה לאינסטגרם. או, מה אני אעשה, אבל איזה פוזה. כן, באמת שאהבתי. יאס, סיימנו את התמונה. תודה לך אותי על תמונה נפלאה. טוב, אז ככה התמונה יצאה, ועכשיו אני רוצה לעצב אותה. יש פה כל מיני פילטרים של אילנוש, שהאמת שאני לא יודעת איזה הכי יפה זה... אולי זה, אולי זה, איבאלי, אני לא יודעת, הכל פה נראה כל כך יפה. בחרתי פילטר ובוא נעלה את זה לאינסטוש. עכשיו אני אגיד כמו כל יוטיוברית שמקדמת את עצמה, אם אתם לא עוקבים אחריי באינסטגרם, אז פשוט כן, זה בתיבת מדע. אגב, צילמתי לכם ולוג מלפני כמה ימים שהייתי ביום הולדת של נועם, אז אני אשים לכם פה כמה קטעים מהיום הולדת. היי בנות! ואני כאן עם נועם, ילדת היום הולדת, ויש לנו פה כמה חברות. טוב, תראו איזה יפה פה, היא עשתה. והגענו לשלב של העוגה. תראו, הכל פה ורוד. טוב, אני הולכת עכשיו להפתיע את אחת הילדות שהיא מגיעה עכשיו. טוב, עכשיו אנחנו מבילות עוד אחת, שלא יודעת שאני פה. היי, מה קורה? אז נועם עושה לנו סיור חדר. טן טרן. יו, איזה חדר מושלם. תראו את הבלונים למעלה. וואי, יפה, שקט. איפה שאנחנו ישנות, זה החדר. רגע, אתן עושות וסקו מסיבת פיג'מות? לא, מסיבת פיג'מות. יא, זה מושלם! איזה יפה! אז כן, הן כאלה חמודות, היה ממש כיף. וגם הייתי אחרי זה ביום הולדת של סופי המקסימה. אני אשים לכם גם עכשיו קטעים מהיום הולדת שלה. אז אני עכשיו ביום הולדת של סופי, ואף אחד לא הגיע. איפה כולם? אני לא מבינה. היי! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום! טוב, עכשיו סופי תעשה לנו חיקוי של מיכל הסנובית, כי היא ממש טובה בזה. כן, כאילו. אז תגידי, סופי, או איך נקרא לך? מיכל הסנובית. מיכל הסנובית? אוקיי, מיכל הסנובית. זה סופי הסנובית. את בת ליום הולדת של סופי, תגידי איך הולך, מה קורה? מה שהולך פה, זה שלא מחדבים פה, כאילו, לא מפעילים מפעילית, כאילו, לא מוכן, הסנובי, כאילו. ותגידי, את חברה של הבנות פה? כן, של מדברת מנפון הזאת, כאילו. וכמה פעמים... סנובי, ביקשת מפית? אולי קחי את כל החבילה. כל הכבוד, מחיאות כפיים! וואו! מיכל הסנובי, מיכל הסנובי. היא הרבה יותר טובה ממני. אז עכשיו כל אחת אומרת משפט של מיכל הקטנה. חיקוי. 3, 4, ו... וואו! איזה סליים מגניב, מצא לי! הבאת לי ביצה, קינדר! יס! תכנתי למיכל סנובית את הכובע. עכשיו אנחנו משחקים מחבואים בבלוג של מיכל. שלום! מה, את מצלם סרטון בלעדיה? כן, גנבתי למיכל גם מצלמה. על מיכל סנובית משתלטת על הערוץ. אני אזכיר חברים, יש לנו השתלטות על הוולוג של מיכל. טוב, אנחנו משחקות חבילה עוברת. יש לנו זוכה בחבילה עוברת. יום הולדת היום, יום הולדת לסופי. יאללה.
זאת תוגת יוטיוב, איזה מגניב. אז בוא נגיד שחגגתי המון. והם ציירו אותי וגם כתבו לי ברכות, שזה ממש ממש חמוד, באמת כל כך כישרוניות. אגב חברים, עלה ולוג חדש לערוץ ולוגים, קוראים לו מה אני באמת חושבת על הפלטה של אשלי, ועשיתי לייק לעצמי, אז לכו לראות אם לא ראיתם. זה הזמן לטעום את המרק שאימא הכינה. בא לך מרק? כן, טעים? טוב, ניתם. אז המרק מוכן, ואני בדיוק צופה גם בסרטוני יוטיוב. זה ממש זווית מחמיאה. איזה מרק זה? עדשים. עדשים. ממש קריינתי אותך עכשיו. וואי, זה ממש טעים. וואי, זה מדהים. אני אוהבת מרקים בחורף. כשזה לא בחורף, אני לא אוכלת, אני לא שותה מרקים. טוב, אז עכשיו אני הולכת להסיר איפור. אז האמת שעכשיו השעה 6:15. אני יודעת שפשוט ייקח לי מלא זמן לערוך את הוולוג הזה, אז אמרתי, טוב, בואו נסיים את הוולוג, נערוך אותו, ככה זה הולך להיות כל יום. אז אוקיי, לפני שנסיים את הוולוג, המשפט שבחרתי הפעם הוא של רונדה. אנשים חזקים לא מורידים אנשים למטה, הם מרימים אותם למעלה. אם אתה מנהיג, אם אתה בן אדם חזק, אתה לא תפיל את החברים שלך, אתה לא תנסה להחליש אותם, להפך, אתה תנסה להרים אותם למעלה, לדרבן אותם, ככה להיות לצידם. אין, בפינה הזאת אני תמיד מרגישה משוררת. ממש חיים נחמן ביאליק. טוב, אז כאן אני אסיים את הוולוג. נראה לי הוולוג הזה היה די משעמם, סורי, פשוט היום הייתי בבית, זה היה יום די רגיל. בשאר הוולוגים אני אעשה דברים. אם אתם חלשים פה, היי, אני מיכל, מה קורה? אני אשמח אם תרשמו לערוץ וולוגים שלי, אם אתם אוהבים לראות וולוגים. תפעילו את הפעמון כדי לקבל התראה... כדי לקבל התראה כל פעם שעולה סרטון חדש. תנו לייק לוולוג אם אהבתם. אם הגעתם עד לכאן, אז תגיבו בתגובות למטה. יום ראשון, כי היום באמת יום ראשון. וגם זה היום הראשון של ולוג נוקה. אני מקווה שנהנתם מהוולוג ושיהיה לכם יום נפלא. ביי!